הלו. שלום. סליחה? שלום. עם מי אני מדברת בבקשה? דיאנה, משעמם לך אני רואה? מי? דיאנה? דיאנה. שלום, אני מחברת קוטקס, אני מעוניינת לעניין אותך במוצר חדש, אנחנו עורכים סקר. האם את מעוניינת בטמפונים שנפתחים? אנחנו רוצים לעניין אותך בטמפונים חדשניים ביותר, האם את מעוניינת? דיאנה! תקשיבי לי טוב, משעמם לך, נכון? סליחה גברתי, אני לא יודעת במי את מתבלבלת, אני לא דיאנה ולא ריאנה או לא יודעת מי... את מעוניינת להשתתף? ואני לא ריאנה? סליחה, קוראים לי מעיין מחברת קוטקס, את מעוניינת כן או לא? אני אעביר אותך לאשת הסקרים. ממי, ריאנה בטוח לא תהי, זה א', ב', אם אין לך על מי להשתלבט, את יודעת מה את יכולה לעשות? אני לא מבינה, קוראים לי מעיין! אוקיי, קחי את אשת הסקרים שלנו. שלום. שלום. שלום, קוראים לי שירן. אני אשת הסקרים של חברת קוטקס. מה הבעיות של סבתא שלך? לסבתא שלי אין בעיות. גברתי, אני לא רואה מדוע את מתחצפת אליי. אני אעביר אותך למנהל. אני רוצה להמליץ לך על זה, אני ניסיתי את זה וזה עבד. זה פשוט טוב, למרות שאני בן. זה פשוט עבד. בערך. אז אני רוצה להמליץ לך זה. את רוצה? זה עובד יופי, פשוט אשתי אמרה לי וזה עובד יופי. תסתכל על המכנסיים. ואני לא נשוי. תסתכל על המכנסיים שלך למטה. אני לא רוצה שקל. את יודעת עם מי את מדברת? אני יודעת עם סבתא שלך. את לא מדברת עם סבתא שלי. זה סבא שלי. מי איפה אתה? עם איך זונה? אני לא מבין אותך. זה פשוט בלתי נסבל הצורה הזאת. את רוצה שאני אצלק על אל? את רוצה? כן? עם אח שימך. אני לא רוצה לנבל את פי. גוסודה שלך. הלו. תקשיב לי, ממי. אני מקשיב לך, ממי. לך לזונה שלך ותסתלבט עליה, אבל לא עליי, טוב? אף אחד לא מסתלבט עלייך. נו כן, דברי, מה בעיותייך? הלו. הלו. כן, מי זה? אנחנו נציגי שירות, של שירות קוטקס. אנחנו מעוניינים לבצע סקר קצרצר ואתם פשוט מנבלים את פיכם. אני לא שומעת טוב, תדבר ברור. מה, קיבלתם דקה במנוש? בן זונה. פשוט תמלאו את הסגר. מי זה? כן, מי זה בן זונה? אני בן זונה. כן, אתה בן אני בן זונה. זונה, נו תגיד. סליחה, את קראת לי בן זונה? אני בן זונה. אז יש לי חדשות בשבילך. את זונה. הלו? שלום. שלום. מי אני מדברת? עם אמא שלך. עם מי את מדברת? עם אמא שלך. תחזרי הביתה מיד. מה? את פשוט, את רוצה למלא את... מה?